אנשים עם מוגבלויות במדינת ישראל מתמודדים עם מגוון של חסמים במערכת הבריאות. אם זה חסמים שבאים מגיאוגרפיה, חסמים פיזיים, חסמים תקשורתיים. בעיקר הנושא של המודעות במערכת הבריאות. אנשים עם מוגבלויות מגיעים לרופא, לקבל את השירות הרפואי, ונתקלים בחוסר מודעות משווע, שזה אחד הגורמים העיקריים לכל האפקטים שבאים אחר כך. אני בעצמי יכולה להעיד על מקרים שקרו לי בתור גם כאישה חירשת, גם כשאני חברת כנסת, הגעתי עם הבן שלי לטיפול רפואי אצל רופא המשפחה, ולצערי כשהגעתי, שנינו באנו עם מתורגמנית, היינו מתורגמנית הייתה עם מסכה וגם אני, אבל ברגע שנכנסתי לטיפול הרפואי, אני נאלצת להוריד את המסכה על מנת שאני אוכל להבין אותה והיא אותי. הוא דרש מהמתורגמנית לעמוד מאחוריי, בשביל שהיא תתרגם רחוק ממנו, אבל אני מנסה להסביר לו שזה לא נגיש, כי אני חירשת. הרגשתי נורא עם הסיטואציה, לא הצלחתי לבטא את עצמי, הוא לא הבין אותי. בשביל להבטיח נגישות אמיתית במערכת הבריאות צריך שני דברים עיקריים. דבר אחד זה חקיקה ואכיפה. היום אני יכולה לומר לכם שמכוח חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות, יש פרק שלם שמתייחס לנושא הנגשה במערכת הבריאות, וצריך שיותר ויותר מרפאות נגישות ברחבי הארץ, בכל הערים ובקהילה שאדם עם מוגבלות יוכל להגיע פיזית. ארגון הבריאות העולמי החליט לקבוע סדר יום שבו הוא מתמקד בנושא כל כך משמעותי, שזה הנגשת מערכת הבריאות לאנשים עם מוגבלויות. זה רותם את כל המדינות לנושא הזה, אם זה הכשרה של צוותי רפואה, אם זה נגישות בשירות, נגישות, הנגשת מכשירים רפואיים. ככה אנחנו באמת יכולים ליצור את השינוי ולהעלות צעד גבוה חזק יותר.